שיר שנקרא לו יהי, כתבתי אותו גם עלינו כמדינה, גם על כל אחד ואחד כפרט, ובעיקר לביתי היקרה, לנעמי, כתבתי את השיר הזה. השאלתי את המילים מעוד נעמי אחת, נעמי שמר. שיר תקווה שכל המשאלות שלנו יתגשמו לטובה בעזרת השם, ושילוו אותנו כל האנשים שאנחנו אוהבים כל הזה. אמן, אמן, אמן. כל מה שתרצי לו יהי, הלוואי, הלוואי.